שבת שלום מבורכת. שבת שלום לכולם. ועכשיו, כן, עכשיו. אני יודע שהמתנתם לפינתו של דודי פטימר. חוקר מוזיקה ישראלית, האינדיאנה ג'ונס של הגיטריסטים והאורגניסטים. האם הוא בלקב? אנחנו נזכה לדבר איתו? פירותיי ורבותיי, דודי פטימר. אז מה הבאת לנו היום? האמת שהיום החלטתי להביא מישהי שריאנתי לפני כחודשיים, זמרת בת 86, זאת ילדה יחסית, בשם אילנה דמול, אישה מקסימה, וקיימתי את הריאן ואמרתי, יאללה, בוא נתזכר באחד הלהיטים הגדולים שלה, שבעצם הלהיט הענק, אולי הבולט, שיצא לפני 60 שנה בדיוק, 1960, סעדיה השוטר. אז אני אספר לך קצת על אילנה, חבל למאזינים, על אילנה. כן. היא בכלל נולדה כאלנה, אלנה דמול, בשבזי, בתל אביב, ב-1934, והיא דווקא זאת ששינתה לאילנה, למה? היא חשבה, המורה שלה אמרה לה שהשם הלנה זה יותר מדי גלותי. נכון. זה לא התחל שנות ה-40. הסבתא שלי הייתה הלן, כן, ויש לי בת שקוראים לה הלני. וזה אוקיי. נכון, זה נכון, יש את הביקורת הזאת שזה קצת גלותי. אז זהו, אז שינתה את זה לאילנה, בעצם היא כבר מילדות גמעה את עולם הבמה, ומי שגילה אותה היה מרדכי אולרי נוז'יק, שהוא חתום בין השאר כמלחין שיר הבוקרים, אתה בטח זוכר, הרב אין קץ וזה. והוא בעצם לקח אותה תחת חסותו, ובהמשך היא גם למדה פיתוח קול אצל נחום נרדי, שהוא בכלל אהב זמרות תימניות, אהובה צדוק כמובן, עבדה איתו הרבה. ובעצם ככה התחילה להופיע כילדת פלא כזאת, הופיע בשירי משוררים, שירי מלחינים וכו'. בשנות ה-50 היא הגיעה לתיאטרון. כי אז אם היית זמר ורצית קצת... לאן תלך? תלך לתיאטרון. לאן תלך? תלך לתיאטרון. כן, לא היה טיק טוק, בוא נגיד ככה. אז היא שיחקה בהצגה בשם צחקי ארץ אהובה בתיאטרון המטאטה, ממש ממש לפני סקירתו, ואז היא עברה לתיאטרון דורמי, שזה היה בעצם תיאטרון סאטירי בסגנון אירופאי. היא השתתפה בכל מיני הצגות, ואז היא, בגלל שהתחילה לצבור פופולריות, חברת התקליטים פנתה אליה, כי גם היה לה קול דומה לדומה. אי אפשר להשוות קול דומה, אבל היא נשמעה בסגנון של שושנה דמארי. כן. אני לא אוהב שמשתמשים במילה דומה, כי אין דומה, אתה יודע. כן, זה דומרי. כן, בדיוק. אז חברת... יש אנשים ששומעים, זה כל התימנים נשמעים להם אותו דבר. אז חברת הדרצי, שהייתה אז אימפריה, החתימה אותה על חוזה ל... אריך נגן בין 8 שירים ותקליטונים עם עוד 20 שירים. זה לא יצא לפועל כי התחתנה ובעלה לא כל כך היה בעניין שאשתו תפתח קריירה מוזיקלית, אבל היא הספיקה להקליט תקליט שכלל את כמה שירים, יין אהבה וירד חמד, אבל סעדיה שוטר, שזה שיר שאני בטוח שאתה תאהב מהשמיעה הראשונה, כי זה שיר מהסגנון של פעם, עם המקצב של פעם ו... וכל הסטייל של הדבקה. כן, זה מה שהלך אז. ואגב, אתה עשית את הזה, אז למעשה זה מזכיר לי שמי שכתב את השיר הזה, את הטקסט לפחות, כי מרדכי נוז'יק הלחין, הוא בנימין אביגל, זכרו לברכה, שהוא בעצם כתב גם את בדרך לתבור ובת הדייג של מרים אביגל, שהייתה אשתו. וזה גם יש שם את הפתח הזה של ה... זה. אז זהו, אז נשמע את סעדיה שוטר, ונקדיש אותו לאילנה דמול. שאולי מאזינה לנו עכשיו. מוקדש לאילנה דמול, מאחלים לך אריכות ימים ובריאות טובה, והמון מוזיקה טובה. תודה רבה לך דודי פטימר, בוא נשמע את סעדיה השוטר של אילנה דמול. ברוך השם יש שניים
סעד יחשוטר ובן אדם מצליח אוהבת מקצוע יותר מבחורה ברחובות העיר הולך כמו משיח לשמור על סדר טוב בשם המשטרה עם אוטובוס גדול יטוס מהר מהר או שניים אנשים ילכו בלי פספור יוציא העיפרות סעד יא השוטר וכמו אינטליגנט ירשום מהר הפור אין שני לסעד יא השוטר כל העיר יודעת רק רוצים טיפה יותר סדר ומשמעת עוד בתימן חלם וגם חשב על קו אחד בשער גולאים והיום לסעד יא בן אדם ברוך השם יש שניים סעד יא השוטר חולם עוד להגיע להיות קצין גדול בתוך המשטרה כי בן גוריון אמר רוצה הוא להצליע לתימני אחד אבל מתוך יראה ומי ידע תכונות עולם ומלואו ואיפה המזל של סעד ימי ידע אולי עוד יום יבוא ייפול כוכב שלו והוא יהיה אדם גדול וגם נודע הם שלי לסעד יא השוטר כל העיר יודעת רק רוצה פיפה יותר סדר ומשמעת עוד בתימן חלה וגם חשב על קו אחד בשער בולעים והיום לסעד יא בן אדם ברוך השם יש שניים Yep.